מה שחשוב זה שאנחנו יודעים על כל מה שמתרחש במוסד שלך, מר סימס. ואני ציפיתי מאוד למפגש הזה, כדי שאוכל לשאול איך אתה מסוגל במצפון שקט לזהם אנשים עם התוכן הזה. לזהם? זה מינוח די חמור. אנשים באים אליי מרצונם החופשי. הם הולכים שבי אחרי היופי הזה, אחרי תחושות שהם כבר לא יכולים לחוות בעולם האמיתי. זו גם בעיה שלי שהעולם האמיתי לא מצליח לתת להם פייט? הייתי אומרת שזאת הבעיה של כולנו. אבל למה שאנשים יעשו משהו בעניין שהם עסוקים בלנצל מינית ילדים? ממה את פוחדת בלשית? אלימות? פורנו? את ידעת שפורנו מחולל טכנולוגיה? הצילומים הראשונים? פורנו. הסרטים הראשונים? פורנו. התוכן הכי פופולרי בימים של המקבילות קראו רשת אינטרנט? פורנו. היצר בלשית, היצר, כל עוד הוא קיים בנו, את לא תצליחי לדכא אותו. ודאי יצא לך לבלות במתחמי פנטזיה סטודנטיאליים, משחקי הרפתקאות, הורגים יצורים רעים, חזירי בר פראיים והסקס. אני הייתי שם. גברים בעולם האמיתי לא יכולים להתחרות בזה. אל תגידי לי שאף פעם לא עשית את זה עם לוחם טטרי. לא, מר סימס, אף פעם לא עשיתי את זה עם לוחם טטרי. את מפספסת את הנקודה. זה לא משנה אם אתה הורג חזיר בר או מפלצת תלת ראשית, אם אתה שוכב עם לוחם טטרי או עם ילד. זה בסך הכל דמויות, אין לזה השלכות. תמונות ורעיונות יוצרים מציאות. כל דבר סביבנו, הבתים שלנו, הגשרים, הסכמי השלום, המלחמות, כולם היו דמיונות בראש של מישהו לפני שהפכו לעובדות. את מאשימה אותי ביצירת פדופילים? אני נותן להם מקום לשחרר קיטור. אתה יצרת תרבות של לגיטימציה בזה שאמרת להם שהתשוקות שלהם לא רק מקובלות, אלא גם ראויות לבמה. יש לך מושג מה האורחים שלך עושים בעולם האמיתי? לך יש? את יודעת, אני קראתי את כל המחקרים, אף אחד לא הצליח למתוח קו ברור בין התנהגות וירטואלית לעבירה בפועל. לא תהיה עוד הבחנה בין השתיים אם כולם יחליטו שהם מעדיפים לחצות. אנחנו על הסף של מה שיכול להפוך להגירה המונית למקביל. זו גם אשמתי. כן, הקוד שלך. זה הדבר הקרוב ביותר לשלמות של אומנות התחושה שמישהו יצר אי פעם. תבלה מספיק זמן במפלט ותשכח. אתם רוצים את הקוד שלי. אתה רוצה לשכוח מהעולם. אתם רוצים למכור אותי לדיסני. לא, מר סימס. אתם רוצים להשתמש בו כדי להקים מתחם משמים שבו תוכלו לשטוף את המוחות של המשתמשים ולמכור להם זבל. אנחנו נותנים למשתמשים שלנו קצת יותר קרדיט. לא, לא, לא. אתם מתבייתים עליהם כמו כלבי צייד, כי אתם רוצים להגיד להם מה לעשות, או יותר נכון, מה לא לעשות, מה לא לחשוב, מה לא להרגיש. אמרת בעצמך. המקביל הפך להיות מסגרת נלווית לקיום שלנו, אם זה מה שקורה... זה לא אותו סוג של קיום! זה דמיון! אנשים צריכים להיות חופשיים לדמיין, שיהיה להם מקום אחד שבו הם זכאים לפרטיות מוחלטת. אני מאפשר להם את זה. הצפנת הזהות שלי היא כל כך עמוקה, שאני עצמי לא יודע מי נכנס למפלט. אז איך לעזאזל עלית עליי?